שלא יודע, תום חולה. אז החלטנו להביא לו טפלינג. סקווישי, נפלינג. אוקיי, בואי. רגע, מה קרה עכשיו? בא לי ארטיק. אוקיי. קחי. בעצם בא לי גלידה. נו, תפסיקי לשגע אותי. מה עשיתי? תפסיק לצעוק. אוקיי, אז תביא לי גלידה. תביא לי גלידה. אוקיי. קחי. בעצם בא לי הגז. את צריכה לשגע אותי היום? קחי הגז. תודה. ותשתי את זה. בואי. שלום תום. שלום. הבאנו לך דפלינג. יש, תודה. תשים את המוצץ. אני לא ילד בן שנה. נו, תהיה בשקט. אוקיי. הבאנו לך ותפתח. אומייגאד, תדע פה את הסיקרט. נו באמת, אני בחרתי לך, תביא את זה. ואני הלכתי. יואו. אוקיי.